אהלן, עכשיו אני הולך בעצם להראות פה אמ, איך אני בעצם מפעיל את ההדופ על המחשב שלי. אז דבר ראשון, כבר מראש הכנתי את הקובץ, קוראים לזה dist example, כדי להראות את הדוגמה, איך זה עובד. אז כפי שאפשר לראות, מה שעשיתי פה בעצם, לקחתי את הקובץ שנועד בשבילנו, כדי להסביר לנו מה אנחנו אמורים לעשות, כי הגדלתי אותו ל-UTF-8, וכעת אנחנו מסתכלים עליו ואנחנו נרצה לספור מה מספר המילים, כמה פעמים הם מופיעים בקובץ. ואני אראה את זה על ידי המערכת הדופ שהתקנתי על המחשב. עכשיו פה יש לי virtual machine שהוא בעצם מריץ את Ubuntu 11.10. אני עובד עם הדופ 0.20, ועכשיו בעצם נריץ את המערכת, נראה איך היא עובדת. טוב, אז דבר ראשון קודם כל נעשה ריסטארט למערכת. נתחיל להפעיל את ה-name nodes, להכין את המערכת שתתחיל להיות מוכנה. כמו שאתם רואים פה הוא מתחיל להתחיל אותו. ואז עכשיו אנחנו בעצם מוכנים להתחיל לשחק עם המערכת. אז דבר ראשון אנחנו רוצים להעביר את הקובץ מהמחשב המקומי שלי, מה-local computer, ל-Adobe Distributed File System. זה שאנחנו עושים את זה, זה ככה. בעצם את הספרייה הזאת, את הקובץ הזה, אנחנו מעבירים אותו לתוך הפייל סיסטם פה, ל-Adobe File System. איזה יופי, העברנו. כעת עכשיו המערכת יושבת על ה-Hadoop Distributed File System. עכשיו בואו נראה שהיא באמת יושבת שם, אז מה שנעשה זה. HD user. הנה, שני אלה זה מקודם, מהדוגמה שהיא built in בהדופ, ופה זה בעצם ה-Distributed File System, זה הקובץ הזה שנמצא עכשיו במערכת של ה-Hadoop Distributed File System. אז עכשיו בעצם בוא נתחיל to get this party started, כמו שאומרים. טוב, אז מה שאנחנו עושים עכשיו בעצם, אנחנו נריץ עכשיו את הפקודה הזאת, שזה הפקודה להפעלה של ה-MapReduce, ובעצם אנחנו נתחיל עכשיו את הפעולה שבעצם של ה-MapReduce, שהיא תיקח את הקובץ הזה, פה, את ה-dist.bi, את מה שנמצא כאן בפנים. ברמת העיקרון אנחנו יכולים לשים שם על פיילים, אנחנו בעצם עושים abuse, כי שמנו שם רק פייל אחד. אבל בעצם מה שהדופ זה נועד להרבה קבצים, אבל זה דוגמת צעצוע רק בשביל להראות את החוזק, כאילו איך שזה עובד. ופה בעצם, אז אנחנו לוקחים מכאן, מתוך ה-dist.bi, את הקבצים שנמצאים שם, ואז את הכל בעצם זה יצא לכאן, ל-dist.bi output. פה יהיה התוצאה, שזה בעצם הספירה של המילים. כמה מילים מופיעים בכל שלב. אז יאללה, let's get this party started. הנה, מתחיל לרוץ. ועכשיו בעצם נעשה את כל העבודה של ה-MapReduce. זה תהליך שלוקח קצת זמן, אז כדאי להרים רגליים ולחכות שזה יגמור לעשות את העבודה שלו. ונקבל את התוצאות בקרוב. התרגשות גדולה יש פה.
ג'וב קליינטס הולכים עכשיו לכל מקום, מתחילים לעשות את המאפ. עכשיו הנה כבר עשה את הרדוס. ועוד מעט התוצאות יהיו לפנינו. הנה, אז בעצם הוא סיים עכשיו, Job Complete. פה אנחנו יכולים לקבל את כל האינפורמציה שהיה לנו עכשיו על הריצה שלנו. ובעצם נותר לנו רק לבוא ולהסתכל על התוצאות, לראות מה קיבלנו. אז יאללה, בוא נסתכל. טוב, אז דבר ראשון נבדוק שהתוצאות באמת שמה, שזה יצא החוצה. כפי שאפשר לראות, הנה זה נמצא, ב-dist bi output, פה. אז עכשיו בואו נראה בעצם את התוצאות שלנו, איך הלך לנו. טוב, אז דבר ראשון אנחנו עושים פה את הספרייה הזאת של ה-output, במחשב המקומי שלנו, ב-local computer. עשינו. עכשיו הדבר הבא שנעשה, הדבר הבא עכשיו שנעשה זה ניקח מ-DFS, מה-Distributed File System שלנו, כמו שאפשר לראות כאן, ונשים את זה אצלנו על המחשב המקומי. אז יאללה. הופ, זה נמצא. בואו נראה את התוצאות אז. מעניין אותנו, לא? אז ראש בהתחלה, שאפשר לראות. אלה פה. תסתכלו איזה יופי. עכשיו בואו נראה את הכל. כל התוצאות של הכל. סליחה. פה ראינו רק את ההתחלה. הנה. ופה בעצם יש לנו. כפי שאפשר לראות את הפרופסור אריאל פרנק. אוהב את המילה זה. סתם. דברים שחוזרים על עצמם הרבה. prepare 2. אפשר לשים את זה גם בסדר מסוים. ואז is. כמו שאפשר לראות, if, due, צריך לעשות הרבה הגשות, זה due לזמן מסוים, and, public, volunteer, נראה עוד מילים שחוזרות, DS, לכן קורס במערכות מבוזרות, כנראה שמשתמש הרבה במילה DS. מעניין מאוד, נכון? אז טוב, זה הדגמה לעכשיו, ו-A גם כן הרבה, and. זה הדגמה לעכשיו, אני מקווה שנהניתם לראות את זה, ונחזור, נראה עוד, מקווה שנקבל עוד תוצאות, ונשתמש במערכת המופלאה הזאת. תודה רבה.